חוק מרפי לרפואה אומר, כשמול הטלוויזיה תתרווח, העין תתנפח. איזה מזל שאתם חברים במכבי. מכבי גאה להציג את מוקדי הרפואה הדחופה, הפרוסים ברחבי הארץ ופתוחים מעבר לשעות פעילות המרפאה, גם בסופי שבוע ובחגים. הצטרפו עוד היום, כוכבית 4535. מכבי, שירותי הבריאות הטובים בישראל. לאיתור המוקד הקרוב, ייכנסו לאתר מכבי שירותי.